שלום, אני גל יבולוך, יושבת ראש נעמת, ואני אשמח לשתף אתכם בחוויה שטלטלה אותי. הרגע שבו החלטתי להפסיק את טיפולי הפוריות. עברתי תהליכי פוריות עד שילדתי את הבן שלי הראשון. כשהוא היה בן שנה חזרתי שוב לטיפולי פוריות כדי להביא את הילד השני. הפריות מבחנה, עשיתי 6 הפריות מבחנה. חיתות פיזי ונפשי בגוף, קשה, לא קל. ניסינו בגיל צעיר, בני 19, עברתי איזשהו ניתוח שבעקבותיו נאמר לי שכדאי לנסות להיכנס להיריון. כשלא הצלחנו, התחילה סגת הטיפולים. הייתי בת 20-21 כבר בטיפולי הפריות מבחנה. ולבחורה כל כך צעירה בגיל 20-21-22, בגילאים האלה, לעבור טיפולים גניקולוגיים, ניתוחים, זה חיתות נפשי, זה בדיוק השלב במעבר בין כמעט נערה לאישה. האכזבות. כל טיפול שמסתיים בכישלון, האכזבה, ההתכנסות בתוך עצמי, התחושה שאת לא מצליחה את מה שכולה, תחושה שאני לא מצליחה לעשות את מה שכל כך מצופה מכל אישה, כל הסטיגמות החברתיות, בכל מקום שואלים אותי, נו, מתי תביאו ילד? וכל פעם עושים את הניסיון מחדש, כל פעם. הכישלון הצורב הזה, אין חצי הריון או שאת בהריון או שאת לא בהריון. הרבה דמעות נשפחו על הקרית. הרבה מאוד. כי בתקופה הזאת, כבחורה צעירה, שחשבתי שבאמת זה מה שמצופה ממני, זה מה שאני צריכה, אני גם רציתי מאוד את האימהות. וזה לא פשוט. טיפול רודף טיפול. יוצאת מבית חולים, נכנסת לבית חולים. נכנסתי לבית חולים, יצאתי מבית חולים. עוד רופא. עוד בדיקה, עוד ניתוח קטן, עוד זריקה, ובעצם באיזשהו שלב אני מפסיקה בכלל לחשוב מה אני באמת רוצה, האם זה נכון, האם אין עוד דברים בחיים, והמרדף הזה סביב עצמי יצא באיזשהו שלב משליטה. האסימון אצלי לא נפל שזה יצא משליטה. האסימון נפל אצל בן זוגי, עידו, כאשר חזרנו לטיפולים אחרי שנולד הבן, שנה אחרי חזרנו שוב לטיפולים, וכעבור שנתיים, כשכמעט הלכתי באחד הטיפולים שם, הוא הטיל את הווטו ואמר, זהו. אחד הטיפולים הסתבך, אחד הפעמים שהייתי בחדר ניתוח הסתבך. אני הייתי נעולה להרחיב את המשפחה, להביא עוד ילד. וגם כשהוא הטיל את הווטו והפסקתי, המחשבה הייתה שאני מפסיקה לפרק זמן קצר. הוא יירגע, הכל ינוח, נרפא קצת והכל יהיה בסדר. וחשבתי שאני אחזור עוד כמה חודשים, עוד שנה. אבל בינתיים חזרתי לעסוק במה שאני אוהבת, ונכנסתי לפעילות ציבורית, והתחילה להתפתח קריירה. וכל פעם באיזשהו שלב, אני כבר אמרתי לעצמי, זה לא בוער, אני אגיע לשם.
ועוד קצת ועוד קצת, ויצאתי ללמוד. ובאיזשהו שלב הבנתי שיש לנו משפחה נפלאה, גם אם זה ילד אחד, ושאני נהנית לגדל אותו, ואני נהנית מאוד ממה שאני עושה בעבודה, ואפשר לממש ולהיות אישה, גם בלי לענות על הצרכים החברתיים בלהיות אימא. יש לנו עוד תפקידים כנשים בעולם הזה. מיד הסיפור שלו גילתה מעולם. הכוח המניע אותי זה הכוח, זה הצורך להטביע פה חותם. לדעת שהצלחתי לעשות איזשהו שינוי. גם אני נפלתי בסטיגמות המקובלות החברתיות, וזה היה רגע שאמרתי, משהו פה צריך להשתנות. אחד הדברים שאני מאוד רוצה שיקרו, שיהיה לנו יום בשבוע, שמקומות עבודה, מורידים את השלטר, כולם הולכים הביתה, להיות עם המשפחות. אני מאמינה שגם המעסיקים ייהנו מזה. התפוקה רק תעלה. אנחנו צריכים כולנו להירגע מהטירוף של העבודה שאנחנו נמצאים בה, ולהשקיע גם במשפחות שלנו, זה חשוב מאוד.